אני חושבת שזה גם מגיע לי עוד מהספורט, שבסוף התחושות שאני הכי יודעת לזכור, זה רגשות טובים. אם זה אליפות עולם שזכיתי, ואם זה מדליה אולימפית, והדברים הטובים בקריירה שזכיתי אז, והיום אני בטרנספורמציה של החיים האישיים שלי. החתונה הוציאה ממני, אני זוכרת שאמרתי לך, מאמי, אני מרגישה שהלב שלי יוצא מהמקום, מרוב התרגשות, זאת התחושה שהייתה לי. וזוכרת מה שאלתי אותך? מה? אבל רגע, כבר חווית פיקים בחיים שלך? לא, נכון. לא, בסדר, אבל את חובה פיקים, אבל את מוכנה למלחמה, אז מוציאה אנרגיות. פה מה אני יפה ואני מדברת. כאילו, זו לא את התחושה, אני לא מוציאה את האנרגיה חוץ מברחבה ובריקודים. אז לא ידעתי איך להפיג את ההתרגשות הזאת, כל פעם אמרתי לך, הלב שלי יוצא מהמקום, הלב שלי יוצא מהמקום, אני מרגישה את הפעים, אני מרגישה את הלב. וזה מה שיהיה לי הכי חקוק לעד. התחושה הזאת של הביחד והשלם שלנו, גם את יודעת, בחיים אפשר לדעת מה קורה בזוגיות ובחוץ וזה. אני יודעת מה אני חובה, ומה אנחנו חוות. אני מאוהבת בך. את הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. והאירועי חתונה שלנו, הם אירועים שיזכרו לעד. ברוכים הבאים לעד החתונה זה יעבור, הפודקאסט שמדבר על מה שבאמת עובר עליכם בדרך לחופה. אני ירדן ג'רבי ואני כאן כי ראיתי מקרוב כמה תהליך תכנון החתונה יכול להציף, לבלבל ולרגש בו זמנית. וכמה חשוב שיהיה מקום שמדבר אמת, בלי פילטרים, בלי אשליות. אם אתם רוצים להגיע ליום הזה רגועים, בטוחים ובעיקר ביחד, תעקבו, תדרגו, תשתפו והצטרפו למסע שבו מגלים את כל מה שצריך לדעת לפני החתונה. מצחיק, מה מתעשי לי? אני עד עכשיו הייתי רציני, דיברו איתי על עסקים. אוקיי. היית רציני. תכלס, הפרק הכי כיפי. ברור. אני גם הולכת לעשות פתיח בעצמי. אוקיי. לא, אבל... אבל רגע. שב. לא, זה off the record, you guys. בטח. שב, סטפן. יאללה, התחלנו. off the record, you guys. נו. זה שאני פה בכלל, זה כאילו, וואו. רגע, נעשה את החוק הזה? שבכל פעם שאת רוצה לשרוף אותי, תשתי שלוק. רגע, אבל לא התחלנו, מה את רוצה לשרוף אותי כבר? לחיים קודם. לחיים עם פטל. אז שאני פה, אני רוצה לשרוף אותך. טוב, אני מתחילה. אז היום הפרק הוא קצת שונה מכמה סיבות. אני אתחיל בזה שאהבת חיי יושבת מולי, ואני עם פרפרים בבטן. היא החברה הכי טובה שלי והנפש התאומה שלי. היום אנחנו נדבר על חוויית החתונה, או במקרה שלנו, החתונות שלנו, שכמו שאתם יודעים, היו כמה מסיבות טובות. אנחנו יכולות לדבר על מה באמת עובר על זוג בתוך התהליך הזה, או יותר נכון מה עבר עלינו בכל המסע הזה. היה לא פשוט לשכנע אותה להגיע, היא לא כל כך אוהבת מצלמות, אבל מה היא לא תעשה בשבילי? הבאתי לה בקבוק יין כדי שתשתה ותירגע. בסוף, אחרי שנבין כמה עברנו לקראת החתונה, גם נדבר האם זה בכלל היה שווה את זה? אהבת חיי. זה כאילו שאת פה איתי. אמרתי לך שכל מה שתרצי אחר כך יש לך כרטיס פתוח. כל מה שתבקשי אני צריכה להגיד כן. זה למה אני פה. אני יודעת, אבל לא בחרת עדיין מה את רוצה. בסדר. אוקיי, אז זה עוד ייבנה. אוקיי, אז בואו נדבר רגע על הצעות הנישואים, כי זה מצחיק שהזכירו לי את זה באיזשהו רעיון, שיהיו לנו 2 הצעות נישואים, 2 חתונות, אנחנו ב2. אז הצעת הנישואים, אני רגע אגיד את זה, איך אני חוויתי את זה, ואז את תגידי איך את חווית את הצעת נישואים. אוקיי. אנחנו דיברנו בינינו על נישואים ועל חתונה, וזה שאנחנו רוצות לחיות ביחד, אבל אז יש את הקטע שאנחנו 2 נשים, ושתינו רוצות טבעת, שזה מאוד מוזר, אני לא יכולה עכשיו שאת תקני לי טבעת, אולי משהו שאני לא רוצה, ואני אקנה לך משהו שאת לא רוצה. אז כל אחת גם ידעה איזו טבעת היא רוצה, ורכשה את זה בצורה שהשנייה יודעת שהיא רכשה, לא משנה, אבל איך עושים את זה, איך מציעים ואיך מפתיעים. את היית בטוחה שאנחנו ניסע למלון בראשית, לא? רגע. אוקיי. אוקיי, חכי עם השריפה, שנייה. שאנחנו ניסע לבראשית, זה הייתה המולדת שלך, סופה של מולדת, ואת היית בטוחה ששם אני אציע לך. עכשיו, אני אמרתי, מה, אני רוצה להפתיע אותך. ואז החלטתי שכמה ימים לפני, אני אכין את הבית, יש לנו חתול, נני, אני הלבשתי אותו בטוקסידו, הוא היה עם הטבעת, ולך יש רוטינה, לחזור מהעבודה, והדבר שאת הכי מחכה לו מיום עבודה, זה להחליף בגדים. כי את לא תמשיכי ליעד הבא בלי להחליף בגדים. אממה, למזל שלי, דווקא ביום הזה,
החלטת שאת לא חוזרת הביתה, ואמא שלך התקשרה שהיא רוצה לבחור משקפיים. ואת אמרת לי, איך לבחור משקפיים עם אמא? הבית מוכן כבר כמה שעות, אני על דופק 200, מלבישה חתול בטוקסידו, שלא מעוניין לא מעוניין בטוקסידו, והוא שותה מלא שלוקים שאני משחדת אותו. הבית מוכן עם נרות, עם פרחים, הלכתי לקנות פרחים במיוחד. שיר שבחרתי, מוזיקה שמוכנה. השומרת בלובי, אמרתי לה, אם עדי מגיעה, את אומרת לי. ואת מתקשרת ואת אומרת, אני הולכת עם אמא לבחור משקפיים. ואז, אחרי כמה זמן, אני כבר מדברת עם חברה שלך, עם דני, ואני אומרת לה, דני, טוב, תגידי לידי לבוא הביתה. ואז היא התקשרה אליך, ואמרה לך, תחזרי, כנראה ששם נשרפתי, כי רצית לבוא עם אמא שלך הביתה. אז אמרתי לך, לא, תבואי לבד. וזאת הייתה הצעת הניסויים שלי, שאת הגעת בסוף מכניסה אחרת. אני לא ידעתי שאת נכנסת, דפקת בדלת, המוזיקה לא פעלה. הדבר הראשון שעשיתי זה לבכות, לא להציע לך. זו הייתה הצעת הניסויים הראשונה, ואז את תיקנת, אבל קודם כל, איך זו הייתה החוויה שלך? קודם כל, לי היה ויז'ן. כמו שתמיד יש לי ויז'ן להכל. להצעה, את מתכוונת. כן. אני ידעתי שאת מציעה לי באיטליה. זה היה החלום שלי. אוקיי. באמלפי קוסט. אבל לא היינו אמורות לטוס לאיטליה. בסדר, אני... זאת אומרת שלא משנה מה, הייתי צריכה לחכות לאיטליה? לא, הייתי בטוחה שהולכת להיות איזושהי הצעה, כאילו, אמרתי איטליה, אז אמרתי, אני אכוון גבוה מקסימום, נגיע... תל אביב. נגיד. אבל באמת שהפתעת אותי, לא חשבתי שכשאני אחזור הביתה, אחרי יום עבודה, בצהריים, באופן רנדומלי, תחכי לי עם טבעת. אבל זה בייס אותך? זה לא בייס אותי, אבל כאילו, את יודעת, אבל זה בייס אותך, אני בשוק. הכל פעל כאילו לרעתך בסיטואציה. את אומרת שהיו סימנים מקדימים שלא הייתי צריכה להציע באותו. לגמרי, לא חזרתי הביתה, הייתי עם אמא שלי, אמרתי שאני באה עם אמא שלי, נכנסתי מהכניסה האחורית ולא מהכניסה הראשית, המוזיקה לא עבדה, להזכיר לך שגם הייתה הפגנה מתחת לבית, בדיוק ברגע שפתחת לי את הדלת, והדבר הראשון שעשית זה פשוט לבכות. ואז פשוט שאלתי אותך, מה קרה מהמילה מה את בוכה? נכון, אבל אני אגיד לך מה, נכון, היו סימנים מקדימים, אבל אני לא יכולה להסביר לך את רמת ההתרגשות שהייתה לי באותו יום. אני כל כך התרגשתי, כל כך חיכיתי לזה, סיפרתי לדני, אני חברה שלך, אני כל שניה התקשרתי לו, שלחתי לה הודעה, אמרתי, תקשיבי, הדופק שלי על 1,000,000, אני מתרגשת, אני מחכה לזה. תחשבי שהכל כבר מוכן, הפרחים, הנרות, החתול, הטבעת, אני כבר רואה את הוויז'ן של איך זה קורה, כי הייתה להם מלחמה עם החתול להלביש אותו בטוקסידו. וזה נדחה, ונדחה, ואז את עוד יותר חסרת סבלנות שזה כבר יקרה, כי אני כל כך חיכיתי לרגע הזה, וכל כך התרגשתי, וכמובן שהיו סימנים מקדימים של... אפשר רגע גם לעצור? השיח מתקדם לאנשהו? עדי רוצה לעבור הלאה, אוקיי, סיימנו. סתם, הנקודה היא, מה שאני רוצה להגיד לך, זה קודם כל, רציתי לדעת אם זה בייס אותך. באמת של החיים, רציתי לדעת אם זה התבאסת. את האמת. קודם כל, את האישה של חיי. אבל... אז את המתנה האמיתית. וחיכיתי, כאילו, חיכיתי לזה. אבל ההצעה לא הייתה... מה ש... הבנתי, התבאסת שמה. בסדר. לא התבאסתי, אבל תיקנתי. אז זהו, את אחר תיקנתי. כך... את תיקנת, חד משמעית. היה תיקון. ספרי את ההצעה המדהימה שהייתה לך לעומת ההצעה שלי. לא, זה לא היה מדהים, פשוט הרגיש לי שהיה צריך תיקון. ואז כשנסענו לבראשית, אמרתי, טוב, בואי פשוט נמצא איזשהו ספוט נחמד במצפה רמון, ונשב, נדבר, ואז נציע. אני חושבת שזה נבע מזה שפשוט רציתי להביא לך את הטבעת בסיטואציה מיוחדת. כאילו, פשוט את הצעת לי, ואז שלפתי את הטבעת מאיפה שהחבאתי אותה מתחת למיטה, ואמרתי לך, טוב, זה בשבילך. אבל יכול להיות שהרבה זוגות נשים חוות את זה, כי תחשבי שאם שני הצדדים רוצים להרגיש את זה, זהו. הרי את לא תסתובבי עם טבעת כל יום כדי להגיד, הנה, גם אני הצעתי לך, זה מוזר. אני לא יודעת מה קורה במקומות אחרים. לא, ברור, אבל עדיין, זה כאילו... אבל לא יודעת אם כל הנשים כזה ישר שולפות ביחד טבעת. אז רציתי ליצור מומנט מיוחד להצעה שלך. ואז נסענו לסופה של מולדת שלי במצפה רמון בבראשית, וסתם כזה רנדומלית התחלתי להסתכל באינטרנט,
לעשות איזושהי קנטה מיוחדת כזאת, ופתאום ראיתי שיש איזו בחורה שמפעילה קנטות של הצעות בספוט מיוחד, ומביאה יין ומוזיקה, וכאילו הכל התאים, והתחלתי לדבר איתה כזה מתחת לרדאר כל השעות שלנו, ואז היא שלחה לי ספוט משום מקום, איזשהו נונצדי כזה, ורציתי לגרום לך שנגיע לשם, ואת היית סקפטית ברמות. כי אמרת לי, בוא נלך לראות שקיעה, ואנחנו הולכות לכיוון השני, וההר מסתיר את השקיעה, זה מאוד מוזר. לא משנה, אני אומרת לך, ממי, בואי תזרמי איתי, יש לי מקום מדהים לשקיעה, ולא היית מוכנה לנסוע, וכל הדרך את סקפטית, רגע, לאן אנחנו הולכות, לאן אנחנו הולכות? מעצבנת, בלתי נסבלת. לאן אנחנו הולכות, לאן אנחנו הולכות? בלתי נסבלת. ואני בעצמי לא ידעתי לאן אנחנו הולכות, פשוט קיבלתי את הנוצדיק מהבחורה. אבל זה היה מאוד מרגש, 1-0 לך. סבבה? ההצעה באמת הייתה, שלך הרבה יותר טובה, אין לי מה להגיד. את, צ'ק, היה לך איזשהו ויז'ן לאיך את רואה חתונה? איך החתונה שלך תראה? אני לא חושבת שאי פעם כאילו היה לי ויז'ן לחתונה שלי, אבל once הגענו לשלב, אני חושבת שלכל בחורה עולה איזשהו חלום שהיה לה אי פעם לגבי חתונה. איך היא הייתה רוצה להיראות, איפה היא הייתה רוצה להתחתן, איזה אווירה היא הייתה רוצה שיהיה כזה, גם אם היא לא תכננה את זה, פתאום עולה לה איזשהו כזה דמיון של זה החלום שלי. לך? אז היה לי הרבה אופציות, כאילו, היה הרבה דברים שרציתי. מלא אנשים הציעו לך? מה זה מלא אופציות? לא. את מי לשרוף? לא, כאילו, היה מלא דברים שרציתי. כאילו, אם היית אומרת לי, את רוצה להתחתן במדבר? כן. את רוצה להתחתן בחול? כן. את רוצה להתחתן לא יודעת. היו לך הרבה חלומות. כן. אז לא ידעתי לשים את האצבע איזה סוג חתונה הכי רציתי. כן. בסוף אנחנו החלטנו, זה לקח לנו זמן להבין את זה, אבל בכל התכנון חתונה שלנו, בסוף עשינו 2 אירועי חתונה, אחד בחול, אחד בארץ. זה באמת, אני חושבת ששתינו היינו באותו קו מההתחלה של, אנחנו רוצות שיהיו 2 אירועים, מהסיבה שאנחנו רוצות טקס מצומצם, והאירוע הגדול יהיה בלי טקס, כדי שלא נצטרך לשאת דברים מול כל כך הרבה אנשים. את שלמה עם ההחלטה של 2 חתונות? אני חושבת שבכללי כזוג אנחנו מאוד מסונכרנות ברצונות שלנו, אז גם פה בתכנון חתונה היינו ממש מסונכרנות. אני חושבת שאצלנו זה הלך בשיטת השלילה. מה אנחנו לא רוצות לחוות? כאילו, איזה סוג חתונה לא נרצה לעשות? לי, מה שהוביל אותי, מה שהנחה אותי, זה שאני לא רוצה להקריא את הנדרים שלנו מול הרבה אנשים. כן. רציתי שזה יהיה אינטימי ומאוד מצומצם, כמו בכל חתונה שאת עומדת בשורה הראשונה, 2 שורות ראשונות, תמיד יש את האנשים הכי קרובים שבוכים בחופה, אז רציתי שזאת תהיה החתונה שלנו. רק האנשים האלה, זה מה שהחלטנו בהתחלה, לעשות חתונה מצומצמת. פשוט לא ידענו לאן אנחנו נכנסות ולתרלול, אבל היה לנו ויז'ן מאוד מאוד חלומי, ולכן חתונה בחול זה משהו מאוד מאתגר. וואו, מישהו צריך לדבר על זה, כאילו, על לאן נכנסים לפני. כן, אז רגע, בואו נתחיל רגע מההתחלה של, באמת אחרי שהחלטנו שנעשה 2 אירועים, התחלנו לתכנן, וכל אחת כזה, היה לה תפקיד. מה היה התפקיד שלי? זה אמרנו שאת שותה שלוק לפני שאת רוצה לשרוף אותי. מה היה התפקיד שלך? התפקיד שלך היה לעמוד בזמנים, לעמוד בתקציב, וזהו. נשמע מאוד בנאלי, אבל אני אתן לך, ומה היה התפקיד שלך? לתכנן את הכל. די, עדי, זה לא ככה, ממי. לא, אני ידעתי מה אני רוצה. היה לך ויז'ן, אבל את לא עכשיו תכננת הכל. אני לא תכננתי הכל, אבל כל שאלה שנשאלה, איך הייתן רוצות שהסמלה תיראה? איך הייתן רוצות שהאולם ייראה? איך הייתן רוצות שהטקס ייראה? הייתה לי תשובה. סמלה כן ראית? למה? סמלה לא, דווקא זה היה מאתגר. יפה, הנה, אחד צרפתי אותך, 1-1. אבל, לא, רגע, שנייה. אבל קודם כל החלטנו ביחד על המון דברים. נכון, שלך היה את הוויז'ן של לדמיין. אני לא יכולתי לדמיין שום דבר איך זה ייראה. אני לא צריכתי להבין איך הפרחים בצבע הזה יתחברו למפה בצבע הזה, ושהזיקוקים יהיו בצבעים האלה. אין לי את החיבור הזה. ובשביל זה... ובשביל המון דברים אחרים יש אותך. יש את פינטרסט. את פינטרסט, אנחנו עוד נגיע לפינטרסט, אבל סבבה, אז נגיד, אני הייתי על התקציב כי אני משימתית. כשאני רואה שיש
משימה שצריך לעמוד בה, אז אני עושה הכל כדי לעמוד בה. איך הגענו למצב שיש תקציב שיסתיים פי 2? אמרת שאת היית אחראית על החלק אז של מאשימה אותי? התקציב. אני בשוק. אני בשוק. לא, אני אומרת, כאילו... הדברים הם מאוד ברורים. אני אגיד לך מה. קודם כל, יש בכל המסע הזה דברים שאת לא יודעת, כשאת צריכה. לגמרי. נגיד סתם, ביום החתונה שלנו בישראל, שפתאום יום לפני אומרים, את צריכה מפה על השולחן. מאיפה אני יודעת שאני צריכה מפה על נרות חסות? כל מיני דברים שפתאום לגמרי. יש לך הוצאות שאת לא מתכננת אותם. אני חושבת אבל שאת מנסה לתכנן ולעמוד בתקציב, אבל יש לנו חלומות, ויש את המציאות. ויש מציאות. אבל פה ניסינו להגיע לעמק השווה, אבל היה על זה המון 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 ריבים. אני חושבת שבכללי תכנון חתונה, זה כמו לתכנן פרויקט. את נכנסת לפרויקט שאת לא יודעת לאן את נכנסת אליו מראש. ואז למצוא את האנשים, וממש בחרנו את הספקים שלנו בקפידה, כאילו, כן. מהמלצות, מפגישות עם אנשים, וזה היה מאתגר ולוקח לך מלא זמן. לגמרי. אנחנו תכננו חתונה כמה? שנה וחודשיים. זה מלא. מלא זמן. את חושבת שזה יותר מדי? בדיעבד? כאילו, אנחנו רצינו להתחתן בקיץ. נכון. אז זה לא והתארסנו באפריל. אז זה היה או לתכנן חתונה תוך חודשיים, זה היה לא ממש ריאלי, נכון. או שנה. אז זהו, אותנו מה שהנחה זה באמת העניין הזה של העונה. כאילו, הדבר שהכי היה לנו חשוב זה להתחתן באביב, בעונה שהיא כיפית. אז אמרנו, אוקיי, שנה הבאה. זה מה שסגרנו את התאריך, וזה היה מאוד פשוט. היה לנו הרבה זמן לתכנן, אז בהתחלה היינו מאוד בצ'יל, ואז כשהתחלנו להיכנס לעניינים, הבנו שיש לנו כל כך הרבה דברים לתכנן, וירדנו לדיטלס של באיזה צבע יהיה המזלג, ובאיזה צבע תהיה המפית, ואיזה צלחת תהיה מתחת לצלחת, שזה מטורף. את חושבת שבדיעבד הייתה איזושהי דרך שיהיו פחות קונפליקטים? רגע, איך את חווית את זה בכלל? את כאילו, הייתי בלתי נסבלת? לא היית בלתי נסבלת, לקראת הסוף היית מעצבנת. חשוב. כאילו... למה? את באמת טובה בהכל. זה לא נכון. יאמר לזכותך. לא נכון, לא בהכל. אבל כשיש תקציב וחורגים ממנו, וואו, אני פגשתי בן אדם אחר. מה שיצא ממך... תראי, יש... רגע. נתחיל מזה שרצינו את החתונה בחול 3 ימים, ואז הבנו שאם הם מגיעים ביום חמישי אחר הצהריים, ועוזבים ביום שבת בבוקר, זה לא באמת 3 ימים, ואז אמרנו נוסיף יום. ושם זה היה התחלה של קושי מאוד מאוד גדול, כי אז הבנו מה נדרש מאיתנו לעוד יום, וזה היה הרבה מאוד כסף. תני לי לדייק. תכננו חתונה שהיא 3 ימים, איכשהו היא גדלה להיות 4 ימים. בסוף זה היה שבועיים. רצנו כל התקופה הזאת ותכננו 4 ימים, ואז כמה? שבועיים? 3 שבועות לפני החתונה עצמה, פתאום הבנו שהכפלנו כן. את התקציב. אז זה לא שזייפתי את זה, זו אני, עם זה התחתנת. אני יודעת, אני מבינה, אבל בסדר. אז הייתי מעצבנת. בתקופה הזאת היית מאוד מעצבנת? לא רק בתקופה הזאת. איזה כיף. היית בלחץ, כל הזמן לעמוד בלוז, כי המפיקה הייתה שולחת לנו משימות, ואנחנו היינו צריכות למלא אותם לקראת הפגישה הבאה בשביל לתכנן, כי בסוף תכננו חתונה בשלט רחוק, זה לא פשוט. נכון. ואני חושבת שחתונה צריך לתכנן עם רגש. זה היה עם המון רגש, פשוט יש לך עוד במקביל מיליון דברים. ואת ראית את זה כמו פרויקט מאוד פרקטי. לא נכון, לא נכון, לא נכון. את הופכת עכשיו לשטחית. לא, אני פשוט מספרת לך. לא, זה לא עדי נכון. צריך לבחור, תחליטי, זה או זה, זה או זה. רגע, צריך לדון, למה זה? ולמה זה? ברור שלדון, אבל לי אין לכל מה בחירה להוסיף יש לשיח, כי יש אין לי מושג השלכה. מה ההבדל בכלל, אני לא מצליחה לחבר את הפאזל. נראה לי על הפרחים דיברנו אולי במשך שבועות. אבל כפרחים יש לך מהצעה של X ל10X. זה הבדל? 10x יורו. ויורו, זה פי 4. זה משהו שאני עד עכשיו מתגרדת, אבל נכון, היה יפה, היה מושלם, זה היה יקר. צריך לדבר על זה. פרחים זה ההוצאה הכי יקרה בחתונה.
יש הרבה כשאת מכלילה את הכל, אבל גם השמאלות וזה, אבל כן. זה היה אישו, ואת יודעת, עכשיו אני נזכרת במשהו שכל הזמן אמרת, ואני פחדתי מזה פחד מוות. אם אני לא אוהב את איך שאני נראית ביום החתונה, אז. אני לא המשכתי לשמוע את האז. באיזשהו שלב, את פרפקציוניסטית בהכל, ואת אוהבת את איך שאת נראית, ואת מטפחת את עצמך, אבל זה היה מפחיד. אם לא. תראי, באיזשהו שלב הבנתי שיכול להיות שלא הכל יצא בדיוק כמו שאני רוצה. כן, זה היה לך בראש? זה לא עבר לי. או אליי. לא, כאילו, בסוף את יודעת, יש, כמו שאת אומרת, מצוי ורצוי. אנחנו באמת השתדלנו שהכל יהיה מאוד קרוב למה שאנחנו רוצות, אבל היו דברים שלא היו בדיוק, בגלל שיש מגבלות, אין מה לעשות. ואז אמרתי, כל עוד אני ארגיש בנוח עם עצמי, הכל יהיה טוב. אם אני לא ארגיש בנוח עם עצמי, סוף הטיל. את הרגשת בנוח עם עצמך? את היית הכי יפה בעולם. את עדיין הכי יפה בעולם, באמת, את היית הכי יפה בעולם. יואו, זה דביקה, את אלוהים. את זוכרת שהתחלנו לדבר על שמלות? היו לנו 7 שמלות, סך הכל. לך היו 4 שמלות, לי היו 3 שמלות, והכל נתפר מאפס, אבל לקח לנו כל כך הרבה זמן להבין איזו סמלה לכל אחת, ואז יום אחד הגענו עד שכבר מצאנו, וכמובן פינטרסט, שנדבר גם על פינטרסט, אם זה עוזר או לא עוזר. היה יום אחד שהגענו למדידות עם יאלי המלבישה, והגענו לסטודיו, איפה שבעצם תופרים את השמלות, לא סטודיו, איך קוראים בזה? סלון. והיינו אחרי ריב. אני לא זוכרת על מה רבנו, אני רק זוכרת שיאלי אומרת לי, הכל... כנראה שרבנו במשהו שקשור לכסף? לחתונה. לא, משהו שקשור לחתונה. לא, ברור שלחתונה, אבל אני לא זוכרת על מה זה היה, שזה גם מצחיק, כי מבחינתי באותו רגע בטח הריב היה הכי הכרחי בעולם, אני אפילו לא זוכרת על מה רבנו. אבל כשהגענו, אז יאלי אומרת לי, הכל טוב, כאילו ממש נבהלה, אם אנחנו בסדר. עכשיו, לא דיברנו, לא החלפנו מבטים, ואת מודדת ואני כזה, ואני מודדת ואת עושה לי, אני חושבת שאפילו לא הסתכלתי עלייך בזמן המדידה. איזה יופי, איזה ואז יופי. יאלי קרא לי, נו, מה את אומרת על הסמלה? בסדר גמור. אז את לא זוכרת אפילו על מה זה היה. נראה לי שאני זוכרת על מה זה היה. על מה? נראה לי זה היה אחרי שהכל התפוצץ עם התקציב. כשגילינו אוקיי. שהכפלנו את שחרגנו- התקציב פי 2, וואי, וצריך וואי, וואי. להתחיל לעשות התאמות. ואיך חרגנו, ואיך זה קרה, ומה נעשה, בוא נספר על דברים טובים גם. כי היו המון, זה לא רק היה. התקציב. בקפריסין, אז בעצם נסענו עם 55 אורחים הכי קרובים שלנו, משני הצדדים, שזה היה הכי כיף בעולם, ואני לפחות, אם אני צריכה להקביל את זה למשהו מוחשי, כמו שזכיתי במדליה אולימפית, זה מבחינתי מדליה אולימפית אישית שיש לי, בתחושות שלי, באמת. רגעים שאני לא אשכח לעולם, פיקים רגשיים. הרגע הזה, את זוכרת, לפני שהלכנו לטקס, היינו בחדר, וואו. היינו בחדר ופשוט אמרנו, צ'ייסר! איך מפיגים את כל ההתרגשות הזאת? זה היה כיף וזה היה מרגש. צ'ייסר או צ'ייסרים? צ'ייסרים, 2. מה הם מי? לא סופרים. אבל את זוכרת את התחושה הזאת? כאילו, מה את הרגשת ברגע לפני? זו הייתה רכבת הרים, כי בגלל שבאמת תכננו את החתונה הזאת, 1 וחודשיים, חיכינו לה כל כך הרבה, וכשזה קרה, באמת לא הקלנו שהגענו לרגע הזה, זה היה מטורף. והגענו איזה כמה ימים לפני האורחים לקפריסין, ודאגנו כזה שהכל יהיה מוכן, וכל כך התרגשנו שהם יגיעו, ואני זוכרת, כאילו, המלון שלנו היה באיזו עיירה קטנה כזאת בכפר, ונכנסנו עם אוטובוס ענק, כאילו כל האורחים שלנו כמו כזה פיל בחנות חרסינה, והם לא הצליחו להיכנס בשביל להגיע למלון, ואנחנו עומדות ומחכות, תגיעו כבר, אנחנו מחכים לכם. וכאילו מרגע שהם הגיעו, פשוט התחיל פאן, כאילו אני זוכרת, כאילו הכי לא מתאים לי, אבל שחררתי, יחסית שחררתי. לא מתאים לך? לא, כי כאילו היה לי מאוד חשוב שהכל יעמוד. וממש שחררתי ונהניתי מכל רגע, אם זה היה כאילו בארוחות צהריים כולם, או בבריכה, או שלא נדבר על הטברנה. כן. אבל בטקס? הטקס הלחיץ אותי, אני חושבת שכשחשבתי על החתונה, אז הדבר שהכי הלחיץ אותי זה בעצם להגיע לטקס, להגיד את הדברים שהם כל כך אישיים,
מול אנשים, ובכללי העניין הזה של לדבר מול קהל. הלחיץ אותי. זה... איזה כיף היה להגיד את זה. וואו. ולהרגיש את זה. אני הרגשתי שכשאנחנו מדברות, את זוכרת, גם אמרתי לך לפני שהלכנו לטקס, תסתכלי עליי, רק את ואני, רק את ואני. שזה כאילו יהיה הרגע שלנו. אני לא ראיתי, הרגשתי אותם, אבל לא ראיתי אותם. הייתי כל כך איתך, בכל מילה שאת אומרת. לגמרי. וואי, בא לי לחזור. את זוכרת ש... טוב, בקפריסין היה באמת, הכל היה מושלם, עד ש. אז אנחנו התחתנו ביום המלחמה עם איראן, בשנת 25, התחתנו בחול, וכל זה קרה ב-13 ביוני. מלחמה vol 1. כן, מלחמה נאמבר 1 של איראן, ולא אמרו לנו כלום. אנחנו כל האירוע העברנו, ולא היינו עם הטלפונים, אבל הרגשנו שמשהו לא עובד ברחבה, כי היינו באירוע ערב לפני, והכל היה וואו ומטורף, ופתאום משהו לא מתניע וזה, ובסוף האירוע, אחרי שכבר הכל נגמר, שיא ההתרגשות, באים ומספרים לנו בחדר שיש מלחמה. הרגע הזה היה שובר. מהפיק שלנו, וואי, איך בכינו. כן. איזה ניתוק זה היה, כאילו, איפה אנחנו בכלל, באיזה פיק אישי, לבין מה קורה גם לכל האורחים שלנו, שהשאירו ילדים בבית, ולמה שקורה למדינה שלנו. זה היה... זה היה נחיתה... קשה. כן, קשה למציאות. היה דיסוננס, ממש. אני חושבת שפשוט הייתי בהלם. כאילו, לא זוכרת עד כמה בכיתי כמו זה, שפשוט הייתי בהלם. כאילו, הראו לי סרטונים של מה שקורה בארץ, וזה הרגיש לי כזה אפוקליפטי ולא הגיוני. אז היינו בחלום, בענן, ואז יום אחרי זה קמנו, והיינו צריכות להתאפס, וכאילו חזרנו למציאות, והתחלנו לנהל את האירוע. זהו, אז מהמקום הזה של שוק, שאת אפילו מתחילה אולי להקל, אבל אין לך באמת זמן להקל, כי יום למחרת אמורה להיות הטיסה של כל האורחים. אנחנו תקועות עם 55 אורחים בחול, ואין להם טיסה, אין לנו לילה. לנו יש לילה במקום אחר, שזה בעצם הירח דבש הקטן שלנו של 3 ימים, איזה 3 ימים ואיזה לבד. את עם כל האורחים, במקום מסיבת בריכה, אנחנו מחפשים מלונות. אני תוך כדי מתראיינת שנתקענו בחול, ואנחנו בחתונה, רק לנו יש רכב, איזה טירוף זה היה. זה היה מטורף. וזה היה מלא אחריות. אני חושבת שלא היה לנו זמן להקל את החתונה. כל זוג אחרי שהוא מתחתן צריך רגע להקל את החתונה. כאילו, זה הרבה להקל, זה מלא תשומת לב ומלא יחס בכמה שעות. גם להקל את המעמד, כאילו, ומה זה אומר ואת המשמעות. ולא חושבת שהיה לנו את הזמן הזה באותו רגע, כאילו, ממש לקחנו לנו שבוע אחרי זה חופשה, בשביל שנעכל, והשבוע הזה היה עם כל האורחים ביחד. וגם את זוכרת מה היה, תוך כדי שאנחנו עוברות ממלון למלון, שהיה לנו טיסה חזור, ואנחנו לא יודעת מתי נחזור, יש לנו אירוע בישראל. ואנחנו כבר דיברנו עם האולם, ואמרנו, לא היו בנו אנרגיות, אחרי מה שעברנו, לחגוג שוב. ואז אמרנו, טוב, נדחה את האירוע, מפה לשם התעוררנו לבוקר של הפסקת אש. אני זוכרת שביום של האירוע, חזרת לחדר, היה כזה מאוד אמוציונלי, כי זה היה מעבר מאוד קיצוני משמחה מטורפת, כאילו להלם ושוק ועצב ומה קורה בארץ ודאגה, ואז הסתכלנו אחד על השנייה, ואני זוכרת שאמרנו, לא צריך להתחתן שוב. בואי נבטל את החתונה בארץ, כאילו זה כבר יותר מדי, כאילו, מערבולת של רגשות, וזה יותר מדי. עכשיו שוב פעם לחוות את הפיק הזה, ושוב פעם, בואי נבטל. וממש הסכמנו שמבטלות את החתונה בארץ, והיינו במין כזה מיינדסט כזה של, טוב, אין עוד חתונה, גם יש מלחמה בארץ, ואפילו קצת כזה שחרר אותנו. כן. ואז... איך התעוררנו לבוקר של הפסקת אש? פתאום הייתה הפסקת אש. את יודעת מה הדבר הראשון שאמרתי לך? אין לנו שמלות. כי היינו אמורות לחזור לארץ ולמדוד אותן. ולא מדד, אני אפילו לא ראיתי את הסמלה שלי, כי הבאתי איזשהו ויז'ן שתפרו לי במיוחד. אני הייתי ראש שקט, את יודעת. כי מה, כי הייתה לך סמלה? הסמלה שלי הייתה מוכנה. אבל היו מלא דברים שלא היו מוכנים. מה, זה היה מלחיץ? לא, ברור. אני חושבת שאותי, בגלל שכל כך הלחיץ אותי הטקס והחתונה, אז once זה עבר, הייתי מה זה צ'יל. אבל האירוע בישראל היה שונה לגמרי בלי טקס. לגמרי. זה כאילו באנו למסיבה.
גם זה הייתה זה הפוכה. היה תכנון. כן, לעשות אנחנו כולם מסיבה. אוכלים, ואז מסיבה מ-9 בערב עד 2 לא הפסקנו לרקוד. זה היה באמת משהו... חוויה אחרת. איפה הג'וס? איפה הג'וס? מתי מתחילים פה? עכשיו, תתחילי, קדימה, תפתחי את הג'וס. איך היה לך לתכנן חתונה איתי? היה לי מהמם, היה לי מאתגר. רגע. מה אתגר אותך? אתגר אותי שאין לך זמן, היית מאוד מאוד עסוקה. את גם היום מאוד מאוד עסוקה. מתי יהיה לך זמן אליי? סתם, לא, רגע. לא, אני אגיד לך מה. אני בחבטות עם עצמי, בגלל שאני משימתית, אז אני קשה לי שיש משימות פתוחות. אז אני רוצה לסיים את המשימות, ואי אפשר לסיים משימות כי אני רגילה לעשות את זה בעצמי, וזה אירוע של שתינו. אז אין לי לעשות בעצמי, זה איתך. ואז כשלא יכולתי להתקדם בדברים, כי הייתי תלויה בך, זה היה לי מאוד מאוד מאתגר, והייתי צריכה לשמור על המון איפוק. אבל גם לא היה לך לפעמים תשובות לשאלות, כאילו... לרוב לא היה לי, הייתי צריכה אותך. נכון. מה זאת אומרת? אין לי, זה אצלך. אז עוד יותר שאין לי את הכלים לפתור את זה. אז זה היה לי מאתגר, אבל כאילו כל פעם הזנת אותי ונתת לי את הסתירה במקום האחרון של כאילו די עם המשימות, די. רגע, בואי נבחר באמת ממקום שצריך לבחור. תראה, מצד שני, אם היית תלויה בי, כאילו, יכול להיות שהרבה משימות לא היו קורות. הייתי צריכה את למה אנחנו ביחד, מאמי שלי? נכון, אנחנו משלימות אחת את השנייה. לא, אבל זה באמת, זה פשוט הייתה תקופה מאתגרת, שלא ידעתי לאן אנחנו נכנסות. גם אני לא. אני גם לא הבנתי אף פעם איך, כאילו, כל האקסלים האלה שיצרנו, וכל התכנונים האלה, הולכים להגיע לכדי חתונה. כאילו, אוקיי, רשמתי פה רשימה, אוקיי, עשיתי פה כזה מוד בורד, אוקיי, אמרתי מה אני רוצה. איך זה הופך להיות חתונה? כאילו, מה כזה, מי מסדר את הדברים? מי דואג? כאילו, אז זהו, שאת הופכת להיות מפיקה של האירוע הכי חשוב שלך. לגמרי. על אף שהיה לנו, כאילו, מפיקים, נכון. מפיקים בכל האירועים, והם אבל היו את עדיין, כי מצוינים. אנחנו אין זון על הכל, אז זאת לא באמת... איזה ג'וס את רוצה לשמוע? לא יודעת. את מרגישה איזשהו שינוי אחרי החתונה? כן. מה? איזה שינוי? סתם, נו, זה אצלי, את יודעת, זה שינוי אצלי. איזה שינוי? יכול להיות שאנשים יגידו שאין הבדל, וכאילו, זו אותה זוגיות רק עם טייטל. אני שואלת אותך. אצלי הטייטל הזה כנראה משנה. למה? מה את מרגישה שהשתנה? קודם כל, באיזשהו שלב בזוגיות שלנו היה לי מאוד ברור שאני רוצה אותך לנצח. כאילו, לכל החיים. אז לא היה ספק מבחינתי אם נתחתן או לא. פשוט כן רציתי שנתחתן, וכן רציתי שנעשה את האירוע הזה, כי זה סימבולי מבחינתי. וגם... אני חושבת שזה נתן לך ביטחון? כן. שזה בעצם החתונה נתנה לך איזה הרגיע אותך לגבי ההמשך, שזה כאילו באמת עכשיו לעד. כן, אולי זה משהו בי, של לפעמים... זה לא רק משהו, יש בזה משהו מאוד הגיוני, מה שאת אומרת, כי זה בסוף טקס מחייב, אירוע מחייב. לגמרי. זה שתינו מצהירות על כוונות. זוגות חווים הרבה עליות וירידות במהלך הקשר. לא משנה באיזה שלב הם נמצאים. ולפעמים, את יודעת, זה גורם לחוסר ביטחון וספקות. האם, לא יודעת, איזשהו ריב או איזשהו משבר הולך להיות עכשיו הסוף. ומשהו בזה שאנחנו נשואות והחלטנו והתחייבנו, משאיר אותי תמיד במין, גם כשאנחנו רבות או לא מסכימות, אני תמיד באה באיזשהו state of mind כזה של איך אני גם את הריב הזה בסוף צריך למצוא איזשהו פתרון. כי אנחנו פה ואנחנו נשאר. אז בואי לא נשרוף את הקשרים. אני חושבת שזה גם, אבל חשוב לדעת איך לריב, ואני חושבת שמשהו בחתונה אולי ירגיע את זה שגם כשיש ריב, אז שתינו יודעות שלא משנה מה, זה חלק מהמערכת יחסים, וצריך לדעת לריב ולפתור, ומתקדמים. בא לי להגיד שכאילו הרבה אומרים שזוגיות חשוב לדעת לתקשר, חשוב להיות חברים, חשוב אהבה, הרבה דברים חשובים. אני חושבת שאחד הדברים החשובים בזוגיות זה לדעת איך לריב. כי ריבים קיימים והם חלק מהקשר, וזה אתגר. וכשיודעים איך לריב, אז יודעים איך לצאת מריבים, ויודעים גם איך לצאת מחוזקים, כי אתה לומד דברים על הפרטנר שלך, שפעם הבאה אולי תדע,
לא לעשות את זה, כי זה נוגע לו באיזושהי נקודה רגישה שיכול להיות שלא קשורה אליך. מה למדת עליי בלריב איתי? שמה? איך לפייס ולריב איתי? קודם כל מאוד קשה לריב איתך. תודה, למה? לא, זה לא מחמאה, כאילו. סתם, לא, זה מחמאה, פשוט. למה אבל? אני אוהבת לריב, כאילו לפעמים, לא בקטע, לא... לא שאת אוהבת לריב, את פשוט מאוד, את אמוציונלית, ואת... לא, זה כאילו, זה עליות וירידות, זה אקשן, זה כאילו, מה אנחנו, כאילו, קו אחד, זה משעמם. אני משעממת. לא, אבל כאילו, כשיש את העליות וירידות, אז יש עניין. אז מה למדת שאם אנחנו רבות, אז איך את מפייסת? לרוב זה את מפייסת. למה? גם את יודעת איך. נכון, אני פשוט יודעת, אני חושבת שכל אחת מאיתנו למדה, מתי השנייה, כאילו, צריך לבוא לפייס אותה, ואם זה משהו שאני כבן אדם לא ידעתי לעשות לפני זה לפייס, כאילו, אני תמיד הייתי, טוב, אני עצבנית, או אני הפגועה, ובואו תפייסו אותי, אז איתך למדתי את העניין הזה של, עדי, היום, או הפעם, זה התור שלך לפייס. אני חייבת להגיד לך שאת הרבה יותר מכילה ממה שאת חושבת שאת מכילה. יש לך יכולת הקשבה והכלה והאזנה ולראות אותי, את רואה אותי, את מבינה מתי עכשיו, אני גם לא מתלוננת, אז כשאני מתלוננת זה ממש בקצה, אבל גם כשאני לא מתלוננת, את מזהה שיש נורות אדומות שאת צריכה לצאת אליי, אני לא חושבת שאת מבינה עד כמה את מכילה ומבינה את זה, ומפייסת לפני שבכלל הריב קורה. תראי, אני חושבת שאחד הדברים זה שפתאום הפודקאסט הפך להיות פודקאסט זוגיות, בכלל לא חתונה, כן? אחד הדברים בזוגיות זה להכיר את הפרטנר שלך ולדעת מה הצרכים שלו כבן אדם. הבנתי תוך תקופה מסוימת איתך בזוגיות מה הצורך שלך. יש לך צרכים מאוד ספציפיים. יש דברים שאת ממש לא צריכה ולא מעניינים אותך, או אין לך בעיה לקחת אותם עלייך, אבל כשאת צריכה את הדברים שאת צריכה... מה אני צריכה? את צריכה שיקשיבו לך. נכון. את צריכה שיכילו אותך. את אוהבת גם דו-שיח. את צריכה שיאתגרו אותך. נכון. במיוחד קוגניטיבית. את צריכה שיהיה שיח מעניין. נכון. זה מאוד חשוב לי. את צריכה שתהיה התפתחות. כי אני רואה בנו כצוות, את מבינה? אני לא לבד. לגמרי. אז כי אין משהו שאני אעשה בלי להתייעץ איתך. אגב, גם בחתונה בהכל, את מבינה? זה מגיע גם מהמקום הזה. אני לא יכולה להחליט. זה שלנו. תכלס, לא הייתה לי בעיה להחליט על הכל. אני צריכה רק את המסגרות. אבל אם את מאמי, היית מחליטה על הכל, התקציב לא יוצא פי 2, הוא היה יוצא פי 7. נכון, בגלל זה אמרתי, אני צריכה את המסגרות. אז צריך לתחום את זה. אני צריכה את רגע, לא. תגידי, אני רגע חוזרת לחתונות. את ממש היית בעניין של פינטרסט. כל הזמן פינטרסט וויז'נים שזה מעולה, כי לי זה נתן באמת ויז'ן לדמיין ולראות. למה אני שותה? כי אני הולכת לשרוף אותה. בדיוק. וכמה את חושבת שפינטרסט עזר או הרס? קודם כל, את אומרת שאת לא יכולה לדמיין, כאילו אין לך את העניין הזה של... לא, קשה לי. כן. אז לי מאוד קל לדמיין, כאילו הרבה פעמים אני כזה חושבת על משהו, אני רואה משהו, כן, זה יתאים לנו. אז זה קורה לי גם כשכזה בעיצוב של בית, או בתכנון של דברים, מאוד ברור לי. ופינטרסט עזר לי מאוד גם לראות בעצמי, וגם להראות לך. אני חושבת שכאילו, בלי פינטרסט, וואו, התכנון של החתונה היה מאוד קשה. זול. לא? לא יותר זול. לא יותר זול? אולי את רואה את זה ככה. אולי את רואה את זה ככה. לא, כי היו שם כמה דברים שיש לך חלום, ויש את המציאות. בסדר, אבל ניסינו. הארץ' של הפרחים. כן, היה, נכון. הארץ' של הפרחים היה באמת. היה שווה כל יורו. נכון. כל הפרחים. הכל היה, אז באמת, רגע, לפני שאני אגיע לסיכום, יש משהו שלא דיברנו עליו, שאת רוצה להגיד ולשרוף אותי? לא. לא? את עדיין אוהבת אותי? אני תמיד אוהבת אותך. אוקיי, בסדר. אני חושבת שהתכנון חתונה היה חתיכת פרויקט. עברנו ביחד מסע. יכול להיות שאולי התכנון חתונה שלנו לא היה כל כך בנאלי או שגרתי, בגלל שתכננו שתי חתונות ואחת בחול, לא הבנו לאיזה מסע נכנסנו. פגשנו צדדים אחת של השנייה שלא הכרנו, אני לא הכרתי את הצד הזה בך, של מה קורה לך כשאת חורגת מתקציב.
אני מאוד... וואו. כן, ממי, אני חסכונית, אני לא... לא, אני יודעת. מאוד מדויקת. אני יודעת. לומדת ממך הרבה. אבל אני לא מתחרטת על שום דבר שעשינו. זו הייתה חוויה מטורפת. אז זאת אומרת שזה היה שווה את כל הדרך הזאת בדיעבד אחרי הכל? חד משמעית, כן. כאילו, יש לנו מזכרות חד משמעית. לשנים קדימה, כאילו, זה היה כל כך כיף. יש גם את המזכרות הוויזואליות, שזה הוידאו והתמונות. אני חושבת שזה גם מגיע לי עוד מהספורט, שבסוף התחושות שאני הכי יודעת לזכור, זה רגשות טובים. אם זה אליפות עולם שזכיתי, ואם זה מדליה אולימפית, והדברים הטובים בקריירה שזכיתי אז, והיום אני בטרנספורמציה של החיים האישיים שלי. החתונה הוציאה ממני, אני זוכרת שאמרתי לך, מאמי, אני מרגישה שהלב שלי יוצא מהמקום, מרוב התרגשות, זאת התחושה שהייתה לי. וזוכרת מה שאלתי אותך? מה? אבל רגע, כבר חווית פיקים בחיים שלך? לא, נכון. לא, בסדר, אבל את חובה פיקים, אבל את מוכנה למלחמה, אז מוציאה אנרגיות. פה מה אני יפה ואני מדברת. כאילו, זו לא את התחושה, אני לא מוציאה את האנרגיה חוץ מברחבה ובריקודים. אז לא ידעתי איך להפיג את ההתרגשות הזאת, כל פעם אמרתי לך, הלב שלי יוצא מהמקום, הלב שלי יוצא מהמקום, אני מרגישה את הפעימה, אני מרגישה את הלב. וזה מה שיהיה לי הכי חקוק לעד. התחושה הזאת של הביחד והשלם שלנו, גם את יודעת, בחיים אפשר לדעת מה קורה בזוגיות ובחוץ וזה. אני יודעת מה אני חובה, ומה אנחנו חוות. אני מאוהבת בך. את הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. והאירועי חתונה שלנו, הם אירועים שיזכרו לעד, וזה היה שווה כל שקל, וכל תקציב שחרגנו ממנו, והנה הוצאת... וגם את התהליך. גם את הכל, כי באמת זה משהו כל כך ייחודי, ויוצא דופן, שהוא פעם בחיים. לגמרי. אז כאילו, אם המסקנה שלך פה, זה להיות נוכח בתהליך, ולזכור כל דבר בתהליך, ובסוף, אם באמת, אני חושבת שהשקענו הרבה באירועים שלנו, אני חושבת שזה היה שווה. וגם ידענו לשחרר ביום עצמו. שזה לגמרי. משהו שהיה, בשני האירועים, שהיה מאוד מאוד חשוב, כדי באמת ליהנות מכל מה שעברנו. לגמרי. ואז באמת הגענו לפיק הזה. לגמרי. איך אני אתעלה על פרק הזה עכשיו בפודקאסט? אבל מה אמרנו? שמתי יהיה האירוע הבא שאי פעם נעשה? לא. מה? רק בבת מצווה. בת מצווה. לא חשבתי שתגידי ברית או בריתם, אני כזה, לא, בלי אירועים. עשיתי, אין. לא, ניפגש בבר מצווה, בת מצווה. נראה. יפה שלי. צורפת אותי? הלך הפרק? צריכה לצפות. טוב. תראי נשיקה. אני מאוהבת בך.